שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף בסדרה שלי How to Create. אני יוסי מור, ואני שמח שבחרתם לצפות בסרטון הזה. במהלכו אני אשתף אתכם בכל מיני טיפים וטריקים שקשורים להפקה ויצירה, תוך כדי שננסה לשחזר את הביט מתוך השיר Be Kind של מרשמלו והזמרת היוצרת הלסי. אז בלי יותר מדי דיבורים, בואו פשוט נתחיל מהתוצאה הסופית. אז נתחיל מלהתמקד בתופים. יש לי ערוץ מידי פתוח עם דרמריק בתוכו, יחד עם סמפלים שכבר הכנתי מראש. אך הפעם, במקום לכתוב את התפקיד בעזרת העיפרון, הייתי רוצה דווקא להתמקד בסמפלים עצמם, ובסאונד הכללי שלהם. אז נתחיל מהאזנה לביט עצמו, ללא פרוסס בכלל. הווייב הכללי שאני מרגיש מהאזנה לשיר המקורי, זה של משהו די אינטימי וקטן בהתחלה, אבל כזה שנהיה גדול ועוצמתי בהמשך. סאונד מאוד טייטי ופאנצ'י, ויחד עם זאת, שמן, עם השפעות מעט וינטג'יות. נתחיל עם הקיק. בחרתי להשתמש בשני ליירים שונים של קיק. אחד יותר פאנצ'י ועם חבטה, ואחד קצת יותר שמן, שמדגיש יותר את הגוף והעומק. והשילוב של שניהם יחד, הוא זה שלמעשה יוצר את הסאונד של הקיק. אז מצאתי כאן שני סמפלים שנשמעים לי טוב. בואו נשמע אותם רגע. זה הסאונד שמדגיש יותר את החבטה. וזה הסאונד שמדגיש יותר את הגוף והעומק. ושניהם ביחד בעצם משלימים אחד את השני. עכשיו לקיק הזה אני אוסיף גם EQ, רק כדי לנקות מעט מהנמוכים. בוא נשמע אותו רגע תוך כדי. אני פשוט רוצה להשאיר מקום לקיק השמן יותר, שישלים לי את התמונה. זה אמור לתת לי את החבטה. זה נראה לי משהו טוב. עכשיו יש פה איזה אמצע שאני לא אוהב. ונדגיש טיפה מהגבוהים. יפה. עכשיו בואו נעבור לקיק השמן יותר. גם לזה נוסיף EQ. כל הגבוהים האלה אני לא צריך, כי הקיק הקודם, עם החבטה, הוא בעצם משלים לי את התמונה של זה. ונדגיש טיפה מכאן. יפה, בוא נשמע את זה ביחד. מעולה. בשיטה דומה אני אשתמש גם בסנר. שילוב של שני סמפלים יחד כדי ליצור סאונד אחד. בואו נשמע רגע את הסנר. אז הסמפל הראשון שלי זה מין סאונד יותר שמן, מאוד קצר, מרגיש כאילו יש עליו אפילו גייט. והסמפל השני, סמפל שנשמע אפילו קצת כמו איזה גאנשאט. הוא בלי עתק בכלל כמעט, אבל יש לו המון ססטיין. והשילוב של שניהם יחד, זה בעצם הסאונד שיוצר לי את הסנר, שמצד אחד הוא מאוד שמן, ויחד עם זאת יש לו גם זנב מאוד מאוד מגניב. אותו דבר אני אעשה גם עם ההייט. ההייט שלי מנגן 16 שוות. בואו נשמע אותו רגע בסולו. ויש לי את הערוץ הזה. זה סמפל אחד, זה סמפל קצת יותר נמוך, וזה הסמפל השני.
קצת יותר גבוה. והשילוב של שניהם בעצם יוצר איזה חספוס כזה, שאני אוהב. על הגרופ עצמו, אני אוסיף EQ. נקה את כל הנמוכים האלה. ונדגיש טיפה מהגבוהים. נוסיף איזה קומפרסור רק בשביל לשלוט בפיקים. מצוין. ואוטו-פנינג. עכשיו, הסיבה שאני מוסיף את האוטו-פנינג, זה כי ההייט מרגיש לי קצת מציק, שהוא ככה באמצע. אז אני רוצה דווקא דרך לפתוח אותו בסטריאו. אני אשתמש בשייפ הזה, נעשה אותו 100% ונרים לאזור ה-50%. אני אשתמש במיוזיקל מוד, רבעים. בואו נשמע את זה. בדרך הזאת אני מקבל תחושה של הייט קצת יותר ספייסי, יותר רחב, לא מפריע, שלא נמצא באמצע, ולמען האמת זה גם נותן איזה מימד קצת אנושי יותר להייט. בנוסף להייט הזה, יש לי עוד הייט. יש open הייט. שהוא בעצם בא להשלים את התמונה יחד עם ההייט הסגור. אז גם לזה אני אוסיף EQ, וגם לזה נעיף את כל הנמוכים. ונדגיש מפה. זה נשמע לי טוב. ואיזה קומפרסור, גם בשביל לשלוט בפיק. מעולה. מצוין. עכשיו, לגבי הטמטמים, בואו נעשה עליהם סולו רגע. יש לנו בסוף הפאטרן מעבר סטייל פיל קולינס כזה. בואו נשמע את זה. הסאונד הוא סאונד כזה של מכונת טופים, לינדרמס כאלה, ופשוט צידדתי אותם משמאל לימין, שהפלור האחרון הוא טיפה קצת נוטה ממש לקיצון ימין, ככה שזה ממש ירגיש כאילו המכה האחרונה היא ממש ממש בצד. בואו נשמע את זה שוב. ומבחינת פרוסס, לא באמת עשיתי פה איזה משהו. די אהבתי את הסאונד as is. קרש על ה-1, קרש מצילה. גם על זה נוסיף איזה EQ. ומעל הכל, על הפולדר של הדרמס, על הערוץ המרכזי, אני מניח את הדרמבס, שזה פלאגין מדהים של אבלטון. בואו נשמע רגע את הלופ בלעדיו. ובואו נשמע עכשיו עם. הוא פשוט הוסיף עוד טרנזיאנט, וחתך טיפה מהגבוהים, ועשה את זה קצת יותר קריספי, הוסיף יותר סטורציה לכל הסיפור, יותר דרייב, פשוט פלאגין מדהים. והוא בעצם זה שעושה את כל האופי לסאונד שאנחנו שומעים. הוא ממש צובע את זה יפה. ודבר אחרון, על הדרם רק שלי, יש לי גם ריברב. נפתח אותו. עם איזה EQ, רק בשביל טיפה לחתוך מהנמוכים וקצת מהגבוהים. אני שולח פשוט מעט מהקיט אליו, כדי ליצור תחושה קצת של אמביאנט לסט שלי, שהוא לא יהיה כל כך יבש. אז בואו נשמע את זה רגע עם הריברב. ואת כל זה אני שולח לעוד איזה ריברב,
קצת יותר ארוך. בואו נשמע את זה יחד איתו. וזה לגבי התופים. נעביר את הפוקוס שלנו עכשיו לקלידים שאנחנו שומעים בשיר. הדבר הראשון שקופץ לי לאוזן הוא הגודל והרוחב של הפזמון, שגם בו זמנית הוא מרגיש מאוד אג'י ומחוספס. שימוש בהמון ליירים של פדים וסאונדים מרחפים, כדי ליצור את הרוחב יחד עם סאונדים מאוד מחוספסים ואג'ים, כדי ליצור חום ועומק. ומעל הכל, הסאונד שהכי בולט לי הוא ההמונד, אז בואו נשמע אותו רגע. אני משתמש בפאץ' שנקרא B5 Organ של חברה שנקראת UVI Workstation. כל הדרובארס מכוונים ממש למטה בשביל ליצור את הסאונד הכנסייתי הזה, האורגני הזה, שהוא מאוד מאוד מפורסם וידוע. עם פרקשן on, וברגע שאני מפעיל את הפרקשן, אז הוא גם מבטל את הדרובר הגבוה ביותר, את הסופרן, ואני גם מוסיף אוברדרייב לסאונד הכללי, מה שבעצם מאפיין את ההמונד. אז אני משתמש כאן ב-EQ כדי להגביל אותו לתחום התדרים שבו אני רוצה לשמוע אותו. אז בואו נשמע את זה רגע ללא ה-EQ. ובואו נשמע את זה עכשיו עם ה-EQ. ניקיתי הרבה מאזור מכל ה-low mid, וגם פילטרתי פה את האזור של הגבוהים. ממש עשיתי פה בטן באמצע, ונתתי שפיץ למעלה ב-high mid. בואו נשמע את זה רגע. כל האזור הזה אהבתי. ונתתי פה דגש למעלה. ועכשיו, כדי להשלים את התמונה באזור ה-low mid, בהמשך ישיר למה שדיברתי מקודם עם ההמונד, שהתעסק יותר באזור ה-high mid, אני אשתמש ב-wave table, עם שני האוסילטורים פתוחים, כשהאוסילטור השני הוא באוקטבה מעל האוסילטור הראשון. שניהם מכוונים לגל של מסור, ואני בעצם מחפש גם סאונד בזי ומאוד צורמני, בין תחליף לפאוור קורדס של גיטרה חשמלית. משהו שאמור לתת לי איזה בוסט כזה בנמוכים, משהו מאוד עוצמתי. אז בואו נשמע את זה רגע ככה. אז מן הסתם זה מאוד מאוד צורם, וזה אמור להשלים את התמונה של ההמונד. אז אם ההמונד יתעסק מקודם באזור ההיי מיד, אז אני לא צריך את כל הגבוהים האלה, ואני לא צריך גם את כל הנמוכים האלה, הסאבים האלה. אני כן צריך להתפקס יותר באזור של הלואו מיד. אז קודם כל אני אנסה לפלטר את זה כבר מכאן, מהפילטר הבנוי עצמו של ה-Wave Table. בואו נשמע את זה עכשיו. ואני משתמש בפילטר עם Overdrive, על הריינג' הגבוה של ה-EQ פה, רק בשביל טיפה לתת בוסט לגבוהים. יפה. אני אשנה כאן מפולי למונו, כדי שלא יהיו לי אוברלאפים בין התווים. ככה שכל פעם שיעבור צליל, אז לא יהיה מצב של מין קרוסינג בין תו לתו, אלא שזה מיידית יעבור לתו הבא. הדבר הכי חשוב, יוניסון, ואני אבחר את ה-Position Spread. וזה כבר נותן לזה תמונה יותר סטריאופונית. בנוסף לזה, אני אוסיף עוד EQ מעליו, כדי לפלטר עוד יותר את האזור של הנמוכים ואת האזור של הגבוהים, ממש יותר להתמקד בריינג' שאני רוצה להתמקד עליו.
בואו נשמע את זה ביחד עם ההמונד. אז הדבר הבא שנדבר עליו הוא על שכבת הליירים שאחראית על העתק במעטפת הכללית של מה שאנחנו שומעים. להבדיל מההמונד והסינתבייס שמנגנים צלילים ארוכים, ומטבען של הכלים הללו הם לא יפסיקו מלנגן עד שאני לא ארים פיזית את היד מהמקלדת. שכבת הליירים הזאת אחראית להדגיש את המעבר בין אקורד לאקורד ולהעצים את תחושת הפאוור. ובשיר הזה, הסאונדים האחראים לתחושה הזאת הם הפסנתר וה-JD 800 של רולנד. אז לגבי הפסנתר, יש לי כאן פאץ' שבחרתי של קיסקייפ, שבחרתי לפתוח אותו דווקא מתוך האומניספיר. הפאץ' הזה נקרא LA Custom C7 Studio. כל הפרמטרים הם הדיפולט שלהם, לא נגעתי פה בשום דבר. הוא פשוט פאץ' מאוד ברייטי, ויש לו עתק מאוד מודגש. בואו נשמע אותו רגע. יפה. אז אני אשתמש ב-EQ כדי לנקות את התדרים שאני לא מעוניין בעצם לשמוע. את כל הנימוכים, את כל המיד, כל הרעיון זה שאני רוצה לשמוע מהפסנתר את העתק שלו שהוא להעצים יותר את הברייטנס. אז בעצם חתכתי מפה כל האזור הזה עד אזור בערך 100, ונתתי פה בוסט באזור ה-4K. בואו נשמע את זה אחרי ה-EQ. ואחריו קומפרסור, כי אני רוצה לשלוט בפיקים, שעכשיו בגלל שהדגשתי אותם עם הגבוהים, ב-EQ, אז הפיקים הרבה יותר יבלטו עכשיו ויצאו החוצה. ובעזרת הקומפרסור אני בעצם יכול לשלוט בפיקים שיהיו אחידים, ביחד עם הססטיין של הפסנתר. בואו נשמע את זה עם הקומפרסור. ומעל הכל, אני משתמש ביוטיליטי, שיניתי אותו כאן מסטריאו למיד-סייד, קליק ימני, מיד-סייד, ואני עושה את זאת כדי להעצים את התחושה הרחבה של המעטפת, ובו בזמן לנקות מאזור האמצע של התמונה הפנורמית. ואם זה היה נשמע לכם כמו סינית, אז אני במילים פשוטות מחליש את הסיגנל שמגיע מהאמצע, ופשוט מדגיש יותר את הסיגנל שמגיע מהצדדים. ככה שהאמצע נשאר קצת יותר רקני, ומשאיר לי מקום בעצם לדברים אחרים. אז בואו נשמע את זה בלי. ועם. אז כמו הפסנתר, ככה גם ה-JD 800 של רולנד, במקרה הזה קיסקייפ, בא בעצם לחזק את תחושת העתק במעטפת. אני משתמש בפאץ' שנקרא JD 800 Crystal Roads. בואו נשמע אותו רגע. הסאונד הפעמוני הזה, זה בעצם הסאונד שאני רוצה להדגיש. אני רוצה להדגיש דווקא יותר את הפעמון של הסאונד שהתמזג לי יחד עם הפסנתר, כי אני גם מצליח לשמוע את זה בטרק המקורי, ובעצם מה שאני אעשה זה, שוב, כמו הפסנתר, EQ רק בשביל טיפה לפנות מאזור הנמוכים, איזה קטנה דגש באזור הגבוהים. בואו נשמע את זה רגע אחרי ה-EQ. וקומפרסור מעליו, בשביל להדגיש יותר את העתק, להוציא אותו יותר החוצה, וגם טיפה להחזיק את הססטיין.
ומעליו את ה-Utility Plugin, שגם כן מכוון ל-Midside, עם בוסט של עוד איזה 10 dB מעל. ואחרון חביב, אוטו-פילטר, שקצת מנקה לי מהגבוהים, ומכניס לזה איזה וייב טיפה יותר וינטג'י. שכבת הליירים הבאה היא השכבה האחראית על הקיר האחורי של המעטפת הכללית. הם נותנים את תחושת הגודל, המרחב והספייסיות. אני משתמש בפלאגין שנקרא FM8 של Native Instruments, כולם מכירים את הפלאגין הזה, בפאץ' שנקרא Soft E Piano. בואו נשמע אותו רגע. עכשיו, סיכוי סביר שתגידו, אבל זה נשמע ממש דומה לסאונד שהשתמשת בו מקודם, אז למה שוב? והתשובה, כי בתכלס אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אבל באמת התשובה האמיתית היא כי הסאונד הזה, להבדיל מה-JD800 של רולנד, הוא הרבה יותר פדי, ונכון שהטימבר שלו הוא פעמוני ומאוד מאוד מזכיר את ה-JD, אבל כאן הפעמונים הם הרבה פחות מודגשים. ודווקא הססטיין שלו, שהוא הרבה יותר פדי, הרבה יותר מודגש. והשילוב של שניהם יוצר איזה משהו, איזה בלנד מגניב שאני דווקא מאוד מאוד אוהב. כי מצד אחד הם מאותה משפחה, אבל הם משלימים אחד את השני. וכדי להדגיש את הפדיות שבו ולמקסם אותה, אז אני אעשה כמה טוויקים קטנים. אז דבר ראשון, יש לי כאן את ה-Utility, שגם פה, שיניתי את זה מסטריאו למידסייד, גם לפתוח אותו לצדדים, להוריד את הסיגנל מהאמצע, ובגלל שהחלשתי אותו בפנורמה מהאמצע, אז נתתי גם איזה בוסט של 5 dB. אז בואו נשמע את זה רגע לפני. ואחריו EQ. נמנקה עד אזור כמעט 200, עם איזה בוסט בקטנה של איזה 5 dB באזור ה-1K, בשביל להדגיש ממש את האמצע. בואו נשמע. ואחריו אוטו-פילטר, בשביל לנקות מהגבוהים, ולהכניס עוד איזה טיפה לכלוך קצת טייפי כזה, עם איזה שפיץ כזה ברזוננט טיפה למעלה, באזור ה-4K. נקה מהעתק קצת. ובשביל להדגיש את הספייסיות, אני מוסיף את הוולהלה. ואוטופן, בשביל ממש לתת לזה תחושה ספייסית. בנוסף ל-FM8 שמחזק את ה-JD, יש סאונד נוסף בשכבת הליירים הזאת שאני משתמש בה. זה מין סווייפ פד מאוד ברייטי כזה. לצורך הסאונד הזה אני משתמש ב-Wavetable. בואו נשמע רגע את הסאונד. עכשיו זה סאונד שאני יצרתי ב-Wavetable, ובעצם הסאונד הזה
בא לחזק מאוד את תחושת המעברים בין האקורדים. אבל הסאונד עצמו הוא קצת חסר עתק, אז למעשה הוא די משלים ומתנהג כזנב לשכבת הליירים הקודמת שדיברנו עליה, שאחראית יותר על העתק. אז בואו נראה בעצם מה יש לנו כאן. יש לי את ה-Wave Table, אני משתמש בשני האוסילטורים, שאחד האוסילטורים בעצם אוקטבה למטה. וכל אחד מהאוסילטורים הוא באיזה דיטיון של 10% לכאן, 10% לשם. בנוסף, אני משתמש כאן בפילטר של ה-Wave Table, כאשר אני משתמש במטריקס, ככה שהפריקוונסי יהיה משוייך ל-envelope 2. אז ככה שכל פעם שיש איזשהו אקורד, אז בעצם מיידית הפילטר ייסגר בהתאם לאיך שה-envelope מכוון. אני אשים שוב פעם פליי. אני מכוון את הסאונד לפולי, כי אני רוצה שיהיה כמה צילים שמנגנים בו זמנית, ומכוון ביוניסון לקלאסיק, עם איזה 6 וויסים. מעל הסאונד הזה אני מניח utility, שגם אותו עניין כמו שאר הסאונדים שדיברנו עליהם, מכוון למידסייד, מוריד את הסיגנל מהאמצע, יותר פותח לצדדים, כדי להמחיש את הגודל והמרחב, וכדי לפנות מקום מהאמצע. בואו נשמע את זה עם ה-utility. ומעל אקו, שגם אני משתמש כאן בפילטר שלו כדי לנקות מהנמוכים ומהגבוהים של האקו, כי אני רוצה דווקא שההחזרים הם יהיו בפריקוונסי מסוים. ומכוון לשמיניות, בואו נשמע את זה. וגם מכוון למידסייד. ומעל הכל, הסאונד האחרון, מן הסתם בס. אני משתמש בפאץ' של אופרטור, שנקרא New Old Sub, שזה בעצם basically sine wave עם איזה אמפ כזה שמחובר אליו, בשביל להעצים את האוברטונים, ונותן לי פשוט סאונד בס ממש ממש מגניב. זה מכוון למונו, כדי שלא יהיו לי אוברלאמפים בין הצלילים. בואו נשמע רגע את הסאונד. וכדי לשלוט בדינמיקה של הסאונד הזה, שלא יהיו צלילים שפתאום הסאב נורא קופץ, ובצלילים אחרים הסאב יותר חלש, אז אני משתמש בקומפרסור, בדינמיק קומפרסור של Waves, ב-C4, עד איזה אזור ה-250, ופשוט מקמפרס אותו, את כל האזור הזה. ככה שהצילים יהיו הרבה יותר אחידים. ועכשיו, אחרי שבעצם יצרנו את כל שכבת הליירים הזאת, הדבר הבא שאני אעשה, זה שאני אסמן את כל הערוצים האלה. עושה קומנד G וייצור גרופ חדש. ונשנה פה, לרשום פה הרמוני. בשיר המקורי, יש המון ליירים ופדים, את זה אנחנו כבר מבינים, אבל הפזמון, כל הזמן יש שם איזשהו סייד צ'יין, שכאילו פשוט מכופף כל הזמן את כל הפלייבק, חוץ מהטופים, מין אפקט פאמפינג כזה, על כל הפלייבק, זאת אומרת על כל ההרמוניה, בין אם זה הדיסטורשן, ההמונד, הקלידים, הבאס, כל הזמן יש שם איזשהו סייד צ'יין. אז כמו שאמרתי, לקחתי את כל הערוצים, ובשביל ליצור את האפקט הזה יצרתי גרופ, ועל הגרופ הזה אני אניח את הפלאגין המעולה הזה, שנקרא LFO Tool. אז
בואו נשמע רגע את ההרמוניות שלנו בלי ה-LFO. ובואו נשמע את זה עם. ובואו נשמע את זה עם כולם. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, ואני מקווה מאוד שהסרטון הזה עזר לכם ונתן לכם כלים וטיפים ליצירת המוזיקה שלכם. תרגישו חופשי להשאיר כאן למטה שאלות ובקשות למיניהן, ואל תשכחו ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב כדי להישאר מעודכנים תמיד בתכנים חדשים שיעלו בעתיד. אז עד הפעם הבאה, אני הייתי יוסי מור, יאללה ביי.